שלום לכולם, תלמיד של תלמידי מכת 2 ברפואה סינית. פעם בפינת המומחה, אני שמח לארח את עדי זיו, שהוא מומחה לשיטת הסטיים. הוא עובר לנו כמה תרגילים שאפשר לבצע בבית כל בוקר, כדי לשפר את הבריאות ולמנוע כאבים. אז בואו נתחיל. שלום לכולם, אני הולך להדגים לכם עכשיו מספר תרגילים בשיטת הסוטה היפנית. יש כמה דברים שאנחנו צריכים לתת פה דגש עליהם. אחד מהם זה סינכרון של שתי מערכות עיקריות, מערכת הנשימה, מערכת השרירים של השריר, שזו התנועה. הסינכרון מתבצע תמיד ולעולם בעת נשיפה. זאת אומרת, כאשר אני מתבצע תנועה, התנועה מתבצעת בעת נשיפה ולא בעת שאיפה, ובטח או בטח לא בזמן החזקת הרגל. התרגילים הם בעצם מחולקים לשישה. יש שישה בייסיק סלף סוטאי, אלה ששת תרגילים שאפשר לעשות אותם כולם, או אם אני רוצה אני יכול לחלק אותם לפי אזורים. האופטימליות היא תמיד לעשות את כולם אחד אחרי השני בסדר שאני אראה, כי אז הם בעצם מחולקים לעבודה על כל הגוף, ויש לזה בנפיט מאוד מאוד גדול, בייחוד מהבוקר ליום. בואו נתחיל. תרגיל מספר אחד, זהו תרגיל שאנחנו עובדים על הכתפיים והידיים. דרך התרגיל הזה אנחנו יכולים לשים לב כי יש לנו איזשהו חוסר איזון בין שני הצדדים. לאורך כל התרגילים, העמדת בסיס והעמדת מוצא היא תהיה בעצם רגליים ברוחב אגן. האצבעות מופנות קדימה, לא החוצה, לא פנימה, האצבעות ישורות קדימה, ועמידה מלאה על כל כף הרגל. בטן מוכנסת טיפ-טיפה פנימה, סנטר יורד במקצת קדימה, וזו עמדת המוצא לאורך כל התרגילים האחרים. לפני שאני מתחיל כל תרגיל, תמיד אני לוקח נשימה לבטן תחתונה. ומוציא. תן לגוף להירגע, מוריד מתח מהכתפיים, מהצוואר ומהידיים ומהגב. התרגיל מבוצע, כמו שאמרנו, תמיד עם נשיפה. שואף. תוך כדי השאיפה אני מרים את הידיים לגובה הכתפיים, לא עובר את הכובע. הרעיון פה הוא לראות אם יש הבדל בין שתי הידיים או בין שתי הכתפיים. אם אין הבדל, התנועה מבוצעת עד לפה בנשיפה. מפה אני לוקח את השאיפה לבטן ובעת הנשיפה מפיל את הידיים ומוציא את האוויר בבחחת. דגש ראשון, במידה ואני רואה שיש חוסר איזון בין הידיים, נגיד שפה כתף ימין הייתה יותר קשה או כואבת, מה שאני עושה, מניע את האגן לעבר הצד הבעייתי ועושה את אותה פעולה. לוקח אוויר, מוציא, מגיע לשיא הגובה שזה הכתפיים, לוקח עוד פעם שאיפה ומוציא בבת אחת. האגן כל הזמן נשאר לעבר הצד של הכתף הבעייתית לכואבת הקשה. אני עושה את זה בין 3-5 פעמים, מחזיר את האגן לאמצע ובודק אם יש שינוי. לרוב יש שיפור אחרי פעם אחת סט של 3-5 פעמים כאשר האגן הוא מוטה לעבר הכתף הכואבת. תרגיל מספר 2 נקרא הליכה במקום או דריכה או כמו הליכה צבאית. הקונספט שלו הוא הנעה של האגן והנעה של הכתפיים. זאת אומרת, אנחנו עובדים על שני צירים מאוד עיקריים. הדגשים פה, הרמת רגל עם יד נגדית. יד מגיעה עד גובה הכתף, רגל מגיעה עד גובה האגן, היא לא עוברת אותו. זה נראה בצורה הזאת. את זה בכוונה כדי שאתם תראו שכשאני מוריד את הרגל אני מוציא אוויר. זה הסוטאי. סוטאי תמיד הוא עם דגש על הוצאת אוויר במהלך אותה תנועה. את זה אנחנו עושים עד 30 פעמים ולא יותר מ-40 שניות.
נראה את זה מהצד, איך זה עובד. שימו לב שכשאני מרים רגל, אני לא בורח מהאגן, אלא הרגל מתרוממת עד גובה האגן. עוד דגש אחד חשוב מאוד פה, הרגל השנייה לא עולה עד שהרגל הקודמת לא דורכת במלואה על הרצפה. אוקיי. תרגיל מספר 3. זהו תרגיל שנועד לפתוח את האגן, את הגב ואת הצוואר. לכל מי שיש בעיות עם הגב התחתון והצוואר, זה תרגיל בשבילו. עמדת מוצא, אני שואף פנימה. בעת הנשיפה, אני מתכופף כשהידיים הן אלו שמלוות אותי. הגיע עד הנקודה שהכי נוח ואין בה כאב ומתח. פה סיימתי את הנשיפה. לוקח אוויר לבטן, נושף, רק הראש מתרומם. הראש הגיע עד הסוף, אני ממשיך אותו כשהעיניים כלפי התקרה, מגיע עד עמדת המוצא, מניח ידיים על האזור הגב התחתון, לוקח נשימה שוב, שבתוך כדי הנשיפה אני מקשיט את הגב כמה שאני יכול, חוזר בחזרה, ופה נורא חשוב לשים לב שקודם הידיים יורדות והראש חוזר אחרון. אחרת אני פשוט אקבל סוף. אם אנחנו נראה את זה מהצד, זה נראה בצורה הזאת. זה תרגיל מספר 3. לגבי תרגיל מספר 3, אנחנו חייבים לשמור על עמדת המוצא שלי, שהיא הכפות רגליים ברוחב הגן או ברוחב הכתפיים, והברכיים נעולות, לא מתכופפים, ברכיים נעולות. התרגיל הזה, אחרי 3-5 פעמים, אתם תראו שכל פעם שאתם יורדים, אתם מגיעים יותר ויותר ויותר. ופותח את כל החלק האחורי של הרגליים, את הגב התחתון ועד הצוואר.